דף י"א, בסייעתא דשמיא, הגמרא מביאה בדף י' עמוד ב' בשורה האחרונה ציטוט מהמשנה. אומרת הגמרא ככה, במשנה כתוב קמץ הכהן, ועלה בידו צרור אבן, או גרגיר מלח, או קורט לבונה, או חלק מהלבונה שאמורה לבוא עם המנחה, ומה יש לזה פסול? אומר רש"י למה? מפני שהקומץ חסר כדי מקום קורט. איפה שיש עכשיו דברים שהם לא סולת, אמור להיות סולת. והתורה אמרה שצריך מלוא קומצו וחסר במלוא קומצו. שעוד רש"י, רגע, אם קורט לבונה נכנס גרגיר לתוך הקומץ, הוא פוסל, אז איך הוא קומץ? הרי יש את הכלי שממנו הכהן קומץ, וכתוב בתורה שהוא צריך לשים בתוך הכלי הזה את השמן ואת הלבונה. ואם אתה אומר שהוא קומץ, יפה, ואם אתה אומר כיצד קומץ, והלא הלבונה היא על המנחה דכתיב, כל הלבונה אשר על המנחה, תשובה לדבר. כשקומץ, מסלק הלבונה כולה לצד אחד, וקומץ הסלט באמצע הכלי. בסדר? אז כאילו, הכהן לוקח את המנחה, זה מסכת זבחים, ואנחנו מסכת מנחות. לוקחים את כל הלבונה ושמים אותה בצד. אומרת הגמרא, למה המשנה צריכה להגיד לי שאם בקומץ חסר, כי יש בזה אבן, או יש בזה מלח, או יש בזה לבנה, כל הני למה לי, למה 3 דוגמאות? אומרת הגמרא, דבר נפלא, דיתן הצרור, אם היה כתוב אבן, משום דלא בת הקרבי, אבן לא קרובי למזבח, אבל מלח דבס הקרובי, שהרי אומר רש"י שגם על כל קורבנך תקריב מלח, והגמרא בפרק שלישי תלמד אותנו במסכת מנחות, שגם על המנחה מביאים מלח, אז המלח הוא קשור לעניין, הייתי אומר תתקושר, ממש לא שפסול, ואיתן המלח, ואם היה כתוב מלח, הייתי אומר דלא עקבא בעד מלחם יקורא, המלח עם כל הכבוד לזה שהוא קרב ביחד עם המנחה, אבל הוא לא קבוע באותו כלי עם המנחה בהתחלה, הוא מגיע אחר כך, אבל לבוינו דעקבא בעד מלחם יקורא, הלבונה היא חלק אינטגרלי בתוך המערכת של הכלי ששם מתקדש, אימה תתקושר, קומה השמלון. שואל רש"י, נו, אז תגיד לבונה. הייתי אומר שהלבונה לא יפסול את הקומץ, קומה השמלון שגם זה פסול. אז אומר רש"י, אז תגיד לבונה, מה עושים עכשיו? אז ככה שואל רש"י, תכתוב לבונה ולא יצטרכו מלח וצור. אומר רש"י, נכון, אבל כיוון שהוא התחיל צור בהתחלה, אז הוא כבר נקט גם מלח ולבונה. בסייעתא דשמיא, ציטוט הבא, מפני שאמרו הקומץ החסר או היתר פסול. במשנה כתוב שביור למה לבונה ומלח פוסל, כי כתוב שהקומץ צריך להיות שלם, ואם הוא קצת חסר וקצת יותר, אז זה פוסל. שואלת הגמרא, מה יריע משום חוסר ויתר? תיפוק למשום חציצה. אתה אומר שהסיבה שיש פה גרגיר של מלח או אבן, כי חסר בקומץ. אומרת הגמרא, לא, נגיד האבן נמצאת בין פס ידו של הכהן, לסולת, זה דוגמה. או נגיד שאפילו שזה באמצע, זה מחלק, אומר רש"י, זה מחלק את הקומץ לשניים, לא משנה. זה מחלק, זה מה שרש"י אומר. אומר רש"י, משום חציצה, דחוצץ בין ידו לקמח. אז אנחנו מתחילים מהקטע הבא, לאחר הסידורים הטכניים. אז שואלת הגמרא, הטעם שהמשנה אומרת שאם יש בקורת, לא בקורת, אם יש בקומץ, אין לכם זה יהיה פה? לא, אבל אין בעיה שזה יהיה פה. ועדיף שזה יהיה פה. מפני שאמרו הקומץ החסר או היתר פסול, מה יריה שואלת הגמרא משום חסר ויתר? תיפוק למשום חציצה, אז התחלנו לראות את רש"י, שרש"י אומר שגם אם תגיד שהאבן לא חוצצת בין היד לקמח, אינם חוצץ בין קמח לקמח, קונקון באמצע הקומץ, עדיין חולק את הקומץ ונראה כשני חצי קמצים? לא, לא, האבן קטנה. אתה שואל טוב. והתשובה, שרש"י דיבר באופן שכן. אז אומרת הגמרא, אומר רבי ירמיה מן הצד, לפעמים הקורת של הקורת, לפעמים הלבונה והמלח לא יהיו בתוך היד, אלא ממש, בדיוק, ופה אתה לא יכול לפסול מצד חציצה, אלא רק מצד חסר או יתר. עד כאן בסייעתא דשמיא. אומר רבי ירמיה מן הצד, אומר לאביי לרובה כיצד קומצים. עכשיו פה דבר מאוד מעניין, אביי לרובה, מתחילת המסכת אנחנו מדברים על קמיצה, הם עכשיו מתחילים להסביר לנו בצורה טכנית, איך הדבר עובד. יש פה דבר נורא מעניין, המון ראשונים, תסתכלו רגע במשנה, בהמשך הדף, בהמשך העמוד פה, כיצד הוא עושה, פושט את אצבעותיו על פס ידו, זה ציטוט שבמשניות מופיע במשנה הקודמת, ובהמון ראשונים זה ציטוט חדש. כי עכשיו הגמרא הולכת לדבר על איך קומצים, אז יותר מסתבר שהקטע הגמרא הזה הוא על הציטוט של המשנה שמופיע פה. אז למעשה בוא נגרוס, ככה. כיצד הוא עושה? פושט את אצבעותיו על פס ידו וקומץ. אז אומר לה אביי לרובה, כיצד קומצים?
אז רוב אומר לו, כדקם צינצ'ה, כמו שאנשים קומצים. אומר רש"י, מה הכוונה כמו שאנשים קומצים? אני אומר לך, יש פה חתיכה של חול, יש פה קמח, תיקח. איך אתה לוקח? מכניס את היד ואוסף. אומר רש"י, כדקם צינצ'ה, בפשטות, משמע כל האצבעות. שואלת הגמרא, אייסווי, המשנה במסכת כתובות מביאה ברייתא, שאומרת שלכל אדם יש 5 אצבעות, ומתחילים לספור מהקטנה שזה זרת, וזרת היא חשובה לצורך מדידות מסוימות, נגיד החושן הוא זרת אורכו וזרת רוחבו. 2 לוחות הברית היו זרת אורכם וזרת רוחבם. מה זה זרת? מה זה זרת? נידע זרת על זרת זה הגודל של החושן? 4 סנטימטר על 4 סנטימטר? זרת זה חצי אמה. אם זה אמה, אז זרת זה חצי. איך הגעת? הכוונה היא ככה, תפתח את היד 5 אצבעות ככה, תיקח מהקצה של האגודל לקצה של הזרת, זה בערך חצי אמה. בסדר? זה זרת. אצלי זה קצת שונה, אבל בגדול, זרת זה חצי אמה. אז למה יש זרת? בשביל למדוד קמיצה, בשביל לקמוץ. פה כבר נגמרה השאלה. נראה את כל המשנה עוד מעט, אבל בעיקרון פה נגמרה השאלה. משמע שהזרת היא לא רלוונטית לקמיצה. אם אתה אומר שבאצבע השנייה קומצים, משמע שהאצבע החמישית לא רלוונטית. יפה. אז אומרת הגמרא זו קמיצה. 3 זה אמה למדידה של אמה. האצבע הרביעית זה אצבע שצריכים נגיד להטביל טבע על אצבעו בדם. וזו גודל. מה יש בגודל? בו אין יד ימין של מצורע ובו אין יד ימין של מי עוד? לא רש"י אומר בעונות זה מצורע. אז אומרת הגמרא, נו, אתה באי אמרת, שאל את רב ורוב ואמר שבכל האצבעות משתמשים, ובמשנה משמע שהזרת לא קומצים איתה. אומרת הגמרא, אלא להשוות. אמת שהזרת לא אוספת ולא מכנסת קמח, אבל היא מיישרת. כלומר, אחרי הקמיצה, הכהן מוריד את הזרת ופשוט ממחק. איך היא עובד? תכלס איך הוא עושה? אומר רב זוטר בר טוביה, אומר רב, חופה 3 אצבעותיו עד שמגיע על פס ידו וקומץ. תסבירו לי בפשטות מה קראתם עכשיו. חופה 3 אצבעותיו עד שמגיע על פס ידו, זאת אומרת הוא סוגר את 3 אצבעותיו האלה, ואז הוא קומץ. מה זאת אומרת קומץ? הוא כבר סגר את היד. הוא לא פותח, הוא לא לפתוח. יש מחלוקת בין רש"י לאריאל מרגי. אני הבנתי שיש לך את הכלי של הסולת, הכהן מכניס את היד בצורה פשוטה, וקומץ, ואז מרים. רש"י אומר לא ככה. רש"י אומר, את הצורה של היד הכהן עושה לפני שהוא מכניס לכלי, ואז הוא מכניס לכלי ככה. והסולת נכנסת לתוך המרחב, ואז הוא מפעיל את השריר וקומץ. זה כמעט גמרא. כך כתוב בגמרא, מה תעשה? חופה 3 אצבעותיו עד שמגיע על פס ידו וקומץ. זהו. אומר החפץ חיים, בספר שנקרא לא זוכר מה, זה הטריד אותי. כאילו רש"י אומר משהו אז פתחתי בשוטנשטיין, אני מבין בשם החפץ חיים, שחיבר ספר על קורבנות, שאומר שכמו שאנחנו עושים. אז מה הכוונה? חופה 3 אצבעותיו עד שמגיע על פס ידו, בתוך הסולת. יפה. חופה 3 אצבעותיו, אז מה זה מקומץ? לא, נופל את השריר. השאלה אם בקומץ, הכוונה היא נכנס הקומץ, סוגר או סוגר את האצבעות? אני מבין סוגר, זה הגיוני. יש 2 אפשרויות. כמו שהסברתי על איבא דרש"י. החפץ חיים זה מה שהבנת עד היום. אתה מכניס פתוח ובתוך הסולת אתה סוגר את האצבעות. זהו. הוא מביא ראשונים, כנראה. ברש"י ודאי לא ככה. תקראו רש"י. רש"י דיבור המתחיל. למה שיעשה את זה? מה זה נותן לו? רש"י כדקם צינצ'י. אתם רואים כדקם צינצ'י? תדלגו, אחר כך נראה את זה. בשורות הרחבות ברש"י, משפט 3. מכניס צידי אצבעותיו ודוחק בקמח, והקמח נכנס בתוך ידו. זה מפורש. טוב, על כל פנים אומרת הגמרא, תניא נמי אחי, מלוא קומצו. כתוב בתורה שהקומץ צריך להיות מלא. יכול מבורץ, אז יכול להיות שהוא יפנק ויבצבץ גם מהצדדים. תלמוד לא יאמר בקומצו, דווקא בקומץ שלו. היא בקומצו, יכול בראשי אצבעותיו. מה הכוונה בראשי אצבעותיו? אומר רש"י, מעט, שלא יגיע עד פס ידו. תסתכלו רגע. יש לי אפשרות שהאצבעות יורדות לפס יד, ויש לי אפשרות שהאצבעות נסגרות על עצמם. אז יכול רק בראשי אצבעותיו, תלמוד לא יאמר מלוא קומצו, שזה המון. אז מצד אחד הגמרא אומרת לי,
בתורה כתוב מלוא הרבה, לא פחות. מצד שני בקומץ הכוונה היא שזה קצת. כיצד הוא עושה? הכיצד? חופש 3 אצבעותיו על פס ידו וקומץ. על פס ידו זה ככה. כן. במחבת ובמרחשת. הוא קומץ בתוך המחבת ובתוך המרחשת שכבר נרפא. מוחק בגודלו מלמעלה ובאצבעו קטנה מלמטה בשביל שלא יהיה מבורץ, וזוהי עבודה קשה שבמקדש. למה זה עבודה קשה שבמקדש? יש מחלוקת... יש לך כלי ביד. רגע, לא, כי זה מאוד קשה טכנית לעשות את זה. אני אסביר. יש מחלוקת רש"י ותוספות. למה רש"י? תוספות ועוד ראשונים. רש"י אני לא זוכר כרגע. רש"י, כן, רש"י אומר שבקושי גדול הוא משווה שלא יחסר ולא יתר. רש"י אומר, בכמה מקומות מצאנו שעבודה קשה במקדש, פירוש, לפי רש"י, אתה צריך להיות מאוד גמיש. אתה צריך לעשות משהו מאוד מדויק. לצורך העניין, הזרת, השרירים שלה לא כל כך מפותחים, ואתה צריך אחרי שקמצת שלא יברח כלום, להוריד את הזרת ולסדר. עכשיו, ברגע שאתה מסדר, תמיד הקמיצה בורחת. הכהן צריך שהקמיצה לא תברח, ואז תנסה שהקמיצה לא תזוז ולהזיז את הזרת, ולסדר, זה מאוד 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 קשה, זה מורכב. שיטת תוספות, שבכל מקום כתוב עבודה קשה במקדש, הכוונה היא שיכול להיות שזה משהו שמאוד פשוט לעשות אותו, אבל זה כואב לכהן. זה? כואב. כואב. כן, זה כרוך בסבל. כי כשאתה עושה את זה ככה, השריר נמתח וזה כואב לך. מה הנפקא מינה בין רש"י לתוספות? במליקה. אז שואלת הגמרא, וזוהי קשה שבמקדש, ותו לא, והאיכא מליקה והאיכא חפינה. אז חפינה של יום כיפורים זה מאוד מובן, למה לפי רש"י זה עבודה קשה במקדש. כי הכלי בפה וצריך זה. בשיטת תוספות, אתה לא יכול לקרוא לזה עבודה קשה במקדש. בסדר, זה מסובך, תתאמן, מה קרה? תוספות מסביר שם שיש כאב מסוים לכהן שהוא עושה את זה, שהשריר נמתח או משהו כזה. במליקה, תוספות מאוד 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 חזק, כי לפי רש"י לא כך מובן, מה העבודה קשה. קח את הציפורן, תוריד את זה. לפי תוספות זה מאוד מובן, כי אתה עם האגודל צריך לפרק שם עם העוף, צריך להפעיל כוח מאוד מאוד חזק, וזה מותח וזה כואב בשריר. בסדר? ורש"י אומר שזה באמת לא מסובך, כואב, אבל לא מסובך. כן. זה לא יהיה מסובך. ככה לי יצא בכמה מקומות. רש"י אומר שזה מסובך. אז אומרת הגמרא, ואיכא מליקה ואיכא חפינה, אלא זוהי אחת מעבודות קשות שבמקדש. תוספות ישר קופץ ואומר, לשיטתו, במניחת מחבת ומניחת מרחשת, מאוד מובן אומר תוספות שכואב לכהן, כיוון שזה רקיק שהוא אפוי כבר, אז גם אחרי שפתית אותו לפתיתים, שחתכת אותו לחתיכות קטנות, עדיין זה מסובך, זה קצת חצי אפוי, לבוא עם הזרת ולסדר את זה, צריך להפעיל שריר מאוד מאוד חזק. אבל יש דעה בגמרא, שמחזירן לסולטן, אחרי שהמנחה נאפת במחבת, בתנור או במרחשת, מפוררים אותה כאילו זה סולת מההתחלה. אז אומר תוספות, לפי המאן דאמר ההוא, זה לא עבודה קשה שבמקדש. לפי רש"י זה לא משנה, עדיין זה עבודה קשה. תקראו תוספות הראשון, למאן דאמר פרק אלו מנחות שמחזירן לסולטן, לא קשה יותר מנחת סולת. אלא כסבר שהיה מחלקה לשניים לארבע. סליחה? שהפתיתים היו גדולים. אז אנחנו נכנסים עכשיו בסייעתא דשמיא לטכניקה של כיצד קומצין, ואמרתי לכם, אני צריך פה את העזרה שלכם. רש"י פה לא פירש בעריכות, קימץ במילים, וצריך להבין כל דוגמה. עכשיו הגמרא מביאה כל מיני סוגים של קמיצה מוזרים, אנחנו צריכים להבין כל דוגמה מהי בדיוק, ואז הגמרא תשאל אם זה כשר או פסול. אז אומרת הגמור. אז מתחיל רב פופה ואומר, פשיטא לי מלוא קומצו כדקם צאינשי. כתוב בתורה מלוא קומצו, ואם הוא קומץ כדקם צאינשי, כמו שדיברנו עד עכשיו, זה בסדר וזה כשר. באי רב פופה, קמץ בראשי אצבעותיו מאי, מן הצדדין מאי, ממטה למטה מאי, תיקו. 3 אפשרויות שונות אומר רב פופה, והוא לא מבין אם זה קמיצה כשרה או לא, ונשאר בשאלה. אז הדוגמה הראשונה שרב פופה מדבר זה בראשי אצבעותיו. מסביר רש"י, שהכניס ראשי אצבעותיו בקמח, ופס ידו כלפי קמח, וקומץ מלוא קומצו עד פס ידו כתקנו מהו. הפעולה בסוף תהיה אותו דבר. רש"י דיבור המתחיל בראשי אצבעותיו. עוד הפעם, הוא מכניס ראשי אצבעותיו בקמח, ופס ידו כלפי קמח, וקומץ מלוא קומצו עד פס ידו. האם רש"י מתכוון לחופץ חיים? שהוא עשה את זה, אבל לא הגניץ את כל היד לקמח, אלא רק... לפי החופץ חיים, איך אמרת עד היום? לפי החפץ חיים אתה מגניץ את כל היד. למה להכניס את כל היד? אם אני שם מעל? נו. אבל לפי רש"י זה רק את האצבע ובאמת... הוא מגיע לזה בזווית 90 כאילו? כן, כאילו... אוקיי, בסדר. אני חושב שזה החופץ חיים. אגב, לא חייב 90 מעלות. אבל זה לא נכון. למה? שוב, אין לי ראייה.
פשוט שם, בעיירה בשוטף שראיתי, הם מביאים שלא שרש"י חולק על החפץ חיים שזה קשר, מה שהחפץ חיים מדבר, הם מדברים מה הבייסיק, מה ההוכחה? מזה שהגימורה מסתפקת, היא לא מביאה את האופן שהחפץ חיים מתאר, משמע שבדיעבד רש"י מודה שזה קשר. ככה מביאים אחד האחרונים. זאת אומרת שבראשי אצבעותיו זה לא החפץ חיים. הבנת מה אמרתי עכשיו? לא. סגור סוגריים, לא משנה. בראשי אצבעותיו. 2, מן הצדדין מהי? מה הכוונה מן הצדדין? אומר רש"י, שנותן גב ידו על הקמח, הוא מכניס את היד הפוך, והוליך ידו עד שנכנס הקמח דרך צדדו לתוך ידו. זאת אומרת, הוא מכניס את היד הפוכה, הוא בדיוק סוג של חפינה, ואז הקמח מגיע מהצדדים. לישנא אחינא שקומץ בצד הכלי. או מלמטה למעלה. מה זה מלמטה למעלה? שהכניס את צבעותיו בקמח, וגב היד כנגד הקמח וקומץ. מה ההבדל בין זה למן הצדדים? זה העל וזה בתוך. זה העל וזה בתוך. או שהוא עושה את הפעולה כמו כשמכניסים כף לאורז, או שהוא שם את היד, ואז מתחיל להוסיס את זה. וגם היד כנגד הקמח. נכון. לא, גם במן הצדדים רש"י אומר שנתן גב ידו על הקמח. רק שבמן הצדדים הוא שם את גב היד, ואז הוא מוליך את היד עד שהיא מתחפרת שם ומגיע קמח לתוך היד. ובראשי אצבעותיו שהוא מכניס את זה כמו את חפירה. כל הדברים האלו תאיפו. שרש"י אומר שהוא שולח ועושה ככה. בדיוק, יפה. אומר רב פופה, זה סגרנו בנושא של קמיצה. עכשיו מביא הגמרא דוגמה, סוגיה דומה לעניין חפינה. אנחנו יודעים שהכהן הגדול צריך לקחת מלוא חופניו קטורת. תדמיינו רגע כהערה שיש קטורת שהיא שחוקה, הדק היטב, הדק כאילו פעמיים, שיהיה דקה מן הדקה, ואז הכהן עושה פעולת חפינה. אומר רב פופה, אם הוא חפן כדחף לאינשה, מצוין. פשיטה לי מלוא חפניו כדחף לאינשה. באי רב פופה, חפן מראשי אצבעותיו מה? מן הצדדים מהו? חפן בזו ובזו וקרבן זו אצל זו מהו? תיקו. אז מה זה חפן בראשי אצבעותיו? כמו מקודם. מה זה הוא מכניס ראשי אצבעותיו בקמח, ופס ידו, סליחה, בקטורת. זאת אומרת, הוא שם את היד מעל הקטורת ומתחיל, אבל איך אתה עושה את זה בחפינה? כי בחפינה אתה צריך זרת לזרת. אנחנו מדברים עכשיו על חפינה. לא קראת, אומר רב פופה, פשיט אני מלוא חפניו כדחן פינשל. אם הכהן חופן קטורת, מצוין. אז זה מה שאני מנסה להבין. אומר רש"י חפן מרפני יושר אצלו, לא יודע, רש"י לא מסביר. ככה, זה רק אלה. אבל רש"י מקודם מראשי אצבעותיו, הכוונה היא שהכניס ראשי אצבעותיו בקמח ופס ידו כלפי הקמח. ככה. זה לא חפינה. אבל בקמח אתה לא יכול, בחפינה אתה לא יכול לעשות את זה, כי אתה צריך זרת לזרת, ואם אתה עושה פס יד למטה זה אצבע לאצבע. אני צריך ככה. אם אתה מגיע אז לא ברור לי, רש"י לא מסביר פה. לא, ברגע שאתה קורא לזה חפינה, זה כבר היד הפוכה. אוקיי, אז מה זה בראשי אצבעותיו? אז אני אומר, הוא מעמיס רק על החלק הזה, רק על האצבעות, רק פה. לא על כל היד. אוקיי, ומה זה מן הצדדים? קודם אמרנו מן הצדדים. אז רש"י אומר מן הצדדים, הכוונה שהוא עשה את הפעולה של החפינה לפני שהוא הכניס את היד לכלי, ואז הקטורת נשפכת בין האצבע לאגודל. זה מן הצדדים. או שהוא קמץ בזו בפני עצמה וזו בפני עצמה וקרבן, מהו תיקו? הוא חפן במקום מלוא חופניו, הוא חפן בכל יד בפני עצמה וחיבר. תיקו. אומרת הגמורה, באי רב פופה ביום הכיפורים, באי רב פופה דווקא לקומץ בדפנה דמני. אנחנו יודעים שהקומץ צריך להתקדש בכלי שרת, מסתפק רובה. הוא לקח את הקומץ ולא שם אותו בתחתית של הכלי שרת, אלא הדביק אותו בשוליים. זה טוב מאוד הדוגמה שלי, נגיד במחבת או במרחשת, נגיד במחבת, מרחשת, בסדר? זה סוג של סופגניה הרי, כן? יש שם איזה דביקות מסוימת, יש שם איזה... שם את זה בצד של הכלי. מהו? בתוך כלי בעינן והאיקה, או דילמה הנחה בתוך הכלי בעינן ולאיקה תיקו. באי מר ברבשי, אף חלמנה. יש לכם פה כוס קרטון, תהפכו אותה, יש פה כלי בית קיבול. הוא שם את זה פה. בארתא דמנה, סליחה, אף חלמנה ודווקא לקומץ בארתא דמנה.
מאי, הנחה בתוכו בעינן והאיקה, כי זה סוג של תוך. מה עשה עם הכלי הזה? יש לנו את הכלי של הכלי שרת, ובתחתית שלו יש גם כן בית קיבול. הוא לקח את הקומץ ושם אותו פה. אם אתה אומר שצריך הנחה בתוך הכלי, זה הנחה וזה בתוך הכלי. או דילמה כדרכו בעינן, כתיקונו בעינן וליקה. תיקו. אומרת המשנה, בסייעתא דשמיא, ריבה שמנה, חיסר שמנה, חיסר לבונתה פסולה. אם אמרנו שקראנו את זה כבר. אברהם מרוכז? באברהם, אמרנו שלא גורסים את זה פה, כיצד הוא שפשט למצב את פס ידו, כי על זה הגמרא דיברה עד עכשיו. אז אמרנו שהציטוט הזה מצטטים לפני זה. אז אנחנו קוראים את המשנה, שמו כשכל הראשונים גרסו אותה, שהלבונה והשמן הם שני עזרים שמגיעים במנחה, והם צריכים להיות מדויק. כמה שמן וכמה לבונה? אופה. אייל, כמה לבונה צריך? אופה, יפה, טוב אתה. עליה קומץ. הגמרא תדבר על זה, רש"י פה עושה לך ספוילר, זה אמור להתחיל מלא קומצה. זה מינימום גודל, שיעור של קומץ. אז אומרת המשנה, אם יש יותר שמן או פחות שמן, או פחות לבונה, פסול. מה חסר לכם פה? יותר לבונה, הגמרא תדבר על זה. אומרת הגמרא, איך ידע מריבה בשמנה? איך מדובר שהוא ריבה בשמן? אומר רבי אליעזר, כגון שהפריש לו מראש שני לוגין. והוא שם את שני הלוגין, אפילו ששני הלוגין הופרשו למנחה הזאת, זה המון שמן וזה פסול. שואלת הגמרא, ולוקמא כגון דעירב בשמן דחולין ושמן דחברתו. למה הרב אליעזר היה צריך לבוא ולהגיד שמדובר בשמן שהוקדש למנחה? תגיד שהוא הביא שמן מהמטבח. וכי תימא שמן דחולין ושמן דחברתו לא יפוסול. מתקיף לרב זוטרא בר טוביה, אתה לא יכול להגיד את זה. שהרי מנחת חוטא, שהתירא אומרת שאם שמים עליה שמן פוסול, איך היא משכחת לפסול שמן? אידידי אלייסלה. אם הוא הקדיש שמן למנחס חוטא, זה לא מוקדש, כי אלייסה. אידי חולין ודחברתו, אמרת לא יפוסול. אלא ודאי שגם בשמן של מנחה אחרת ושמן של חולין פסל את המנחה. אז למה רב אליעזר צריך לבוא ולהגיד שמדובר בשמן שהוקדש למנחה? יש לך במשנה ריבוי שמן במנחה פוסל. איזה סוג של שמן? יש לך כמה אפשרויות. שמן שהוא קשור או שמן שלא קשור. שמן שלא קשור, שתי סוגים. או שמן מהמטבח, שמן של חולין, או שמן שהוא קדוש אבל של מנחה אחרת. הוא לא קשור למנחה הזאת. זה צד אחד. הצד השני, זה שמן שקשור למנחה הזאת. המנחה הזאת הוא קדשה שני לוגים. בטעות, בכוונה, לא משנה. הוא הקדיש מראש שני לוגים. והוא שם את זה, זה פסול. מגיע רב אליעזר ואומר, מה שכתוב במשנה, ריבוי שמן פוסל, הכוונה היא שמן שהוקדש לזה. מבינה הגמרא, שאם רב אליעזר מגיע לכזה מקרה רחוב, משמע ששמן אחר של חברתה או דחולין לא פוסל. אומרת הגמרא, לא ייתכן, כי הרי כתוב בתורה ששמן ששמים אותו על מנחת חוטא, המנחה נפסלת. איך במנחת חוטא יש שמן? אם זה שמן של חולין, אמרת שזה לא קשור ולא פוסל. ואם זה שמן שהוקדש למנחת חוטא, אין את הפיצ'ר הזה במנחת חוטא. ודאי ששמן של חולין ושמן של מנחה אחרת פוסל. אז למה רב אליעזר מגיע שהשמן פה זה שמן שהוקדש מראש? הגמרא ורב אליעזר לא מבאי כאומר. גם רב אליעזר מודה, לא מבאי חולין וחברתו דפוסין, אבל הפריש לה שני לוגין. היית אומר בטעות הועיל והי חזילה והי חזילה אימה לא ליפסל. כלומר השמלון שזה פסול. שואלת הגמרא ובאמת מנולה לרב אליעזר. באיפה רב אליעזר הביא את זה? ששני לוגין שהוקדשו גם כן פסלין. האומרו ומסניסין קשייסה. המשנה קשה. מה העירי דתני ריבה שמנה? ליטני ריבה לשמן. המשנה קשה בלושן. מה העירי? למה המשנה תופסת ומחזיקה לשון משמעות של ריבה שמנה? תגיד ריבה שמן. כמה שמלן? ריבה את השמן שלה, אף על גב דהפריש לה מראש שני לוגין. בכל אופן, המנחה נפסלת. זה שמן דחולין, שהגמרא מוכיחה שזה פסול. אז חייב להגיע למקרה. לא, למה? איך אתה יכול להגיע למקרה? רב אליעזר הוא פוסל. ופסול. בשמן של חולין. לא, זה פסול קצת שזה חולין. לא. שמן של חולין, שימו אותו במנחה, הסיבה היחידה שהוא פסול זה בגלל ריבוי שמן. אני אומר לך. קצת לוג של שמן חולין. קשר. יש לך בעיה שזה לוג שמן שלא הוקדש בכלי שרת.
אבל אם זה, כאילו, אתה מבין מה? לא הבעיה שזה חולין, הבעיה שזה כאילו... השמן פוסק את הסולת. אתה עונה לי פה משהו. שימו לב, הסברתי את הגמרא בלי רש"י. רש"י פה אומר, אני חושב על זה, אולי אתה משב לי משהו ברש"י, אומר שרב אליעזר נקט שני לוגים. למה דווקא שני לוגים? כסל כדעתך שבלוג ומחצה זה יהיה כשר. דווקא בשני לוגים. שזה אי חבדילה ואי חבדילה. אז שואלת הגמרא, תגיד ולוקמה בשמן דחברתו בשמן דחולין. אומר רש"י, מה הנקודה בשמן דחברתו בשמן דחולין? שאפילו פורט אינם מתפסולים. אז בעצם רש"י עוקר את כל הגמרא, לא כמו שהסברתי שיש שני קטגוריות של שמנים, שמן שקשור ושמן שלא קשור, אלא הגמרא דנה פה בכמות. האם צריך כמות דווקא של לוג שתפסול, או גם בחצי כמות? אז לפי זה בעצם יוצא שאין הבדל בין שמן דחולין לשמן שלה. כל המושג הוא ריבוי של שמן. השאלה מאיזה ריבוי של שמן אני פוסל. אז שואלת הגמרא, למה רב אליעזר מגיע ואומר שדווקא שמן לוג פוסל? הרי ודאי שאפילו כמה טיפות של חולין גם כן פוסלים, ממש כמו שאתה אמרת. שכל שמן של חולין, באמת הגמרא נכון, זה שקצת טיפות של שמן של חולין פוסל זה ודאי, ודאי. אבל מה הדין בלוג של שמן, שזה כמות שאמורה לעבור במנחות? והקדשתי מראש שני לוגים, ואי חזילה ואי חזילה, קומש מלון שזה פסול גם. אתה אומר פה משהו יפה, לא חשבנתי, יפה. אומרת הגמרא, חיסר לבונתה. אומרת הגמרא, תנו רבונו. במשנה שלנו כתוב שאם הלבונה חסרה, לא כתוב עד כמה היא חסרה. חיסר לבונתה פסולה. במילים אחרות, המשנה שלנו חיסר בכל שהוא פסול. תנו רבנן שצריך להחסיר בכמות מסוימת. אז קודם כל, כתוב בתורה ככה, תורה אור השלם, א', והביאה אל פני אהרון הכהנים, וקמץ משם מלוא קומצו מסלטה ומשמנה על כל לבונותה. מזה הגמרא בעזרת השם בדפים הבאים תדרוש שהתורה הקישה בין קוימץ המנחה ללבוינו. מה שיעור הלבונה? קומץ. זה מינימום, זה מתחיל. זה מתחיל. כן. אם זה נחסר, במשנה שלנו מה כתוב? בכל שהוא פסול. אומרת הברייתא, אם היא חסרה ועמדה על קורט אחד פסולה, אבל על שני קורטין כשרה. כל עוד הקומץ נחסר ונחסר, והוא מגיע עדיין לשיעור של שני קורטים. לא הבנתי. הקמץ את הלבונה. כן. לא קומצים את הלבונה. צריך לבונה בשיעור של קומץ. מה זה לבונה? לבונה זה סוג של בוסם, שואל טוב נענה. סוג של בוסם, שמפיקים אותו, בסוף הוא נהיה אבקה. אבקה עם ריח נפלא. כן, אבל אתה לא צריך לקמוץ. יש כלי קטן, שכתוב עליו קוימץ בינוני, וממלאים אותו בלבונה, וזה מספיק. זה צמח. כן, מהצומח. הוא בשיעור של קומץ. כמה זה שיעור של קומץ? נגיד, זרמו איתי, 10 גרם. בסדר? קורט זה סוג של כל שיעור. נגיד גרם. במשנה שלנו כתוב שאם הלבונה ירדה מ10 גרם פסול. אומרת הברייתא, כל עוד מתי נפסלה? אם היא עמדה על גרם אחד. אבל על שני קורטין, על 2 גרם כשרה. דיבר רבי יהודה. רב שמעון אומר, על קורט אחד כשרה, פחות מכאן פסולה. מה? כן, אם נשאר, לפי רבי יהודה צריך 2 גרם, לפי רבי שמעון מספיק גרם אחד. והתניא... זה כשר עד שזה מגיע, זה המינימום. זה מתחיל בקומץ עד איפה? לפי המשנה שלנו בכל שהוא פסול, לפי רבי יהודה 2 קורטין, 2 גרם נגיד, לפי רבי שמעון קורט אחד. מספיק, כן, בסוף. והתניא קוימץ לבונה שחסר כל שהוא פסול. עכשיו זה לכאורה התניא של המשנה שלנו, אבל הגמרא מבינה משום מה שזה תניא שאמורה להסתדר גם אני בדי רב שמעון. אומרת הגמרא, תניא קורט לבונה שחסר כל שהוא פסול. לא קומץ לבונה אלא קורט לבונה. והברייתא שם היה לי בדי רב שמעון. לא קוימץ לבוינו, אלא קורט לבונה. והיא בעיסאים תלוי. כאן בלבונה באה עם המנחה, כאן בלבונה באה עם בפני עצמה. אפשר להביא לבונה בפני עצמה כקורבן. אדם יכול לנדוב קוימץ לבוינו על המזבח. אקמה. וזה קומץ כלשהו יהיה חסר. מתי רבי יהודה, רב שמעון ורב מאיר, שזה התניא של המשנה שלנו שתכף נראה, זה דווקא במנחת זבח. זאת אומרת שאתה מביא קורבן, ואיתו מנחה, ועל המנחה הזאת אתה מביא לבונה. הלבונה הזאת, לפי רב שמעון, יכולה לעמוד על גרם אחד. אבל אם אתה מביא
המנחה, לא מנחה, את הלבונה, ברח למילה, את הלבונה כדבר בפני עצמו, שם צריך קומץ שלם, את 10 גרם המלא. אומרת הגמורה. אפשר להביא קורבן של רק לבונה? כן, רש"י אומר, לבונה הבאה עם המנחה, ולבונה הבאה בפני עצמה, אומר רש"י, כגון אומר, הרי עליי לבונה, יביא מלוא קומץ על המזבח. בפרק האומר, הרי עליי ישרון. אומר רבי יצחק בר יוסף, אומר רבי יוחנן. 3 מחלוקות בדבר, 3 דעות בנושא. שיטת רב מאיר, תנא של המשנה שלנו, קומץ בהתחלה וקומץ בסוף. רבי יהודה סובר, קומץ בהתחלה ו2 קרתינו בסוף. רבי שמעון סבר, קומץ בהתחלה וקורת 1 בסוף, ושלושתן מקרא 1 ירשו. כתוב בתורה, את כל הלבונה אשר על המנחה. רב מאיר סובר, עד דאיסא ללבוינו דריק ובעד מלכא דמיקורא. כתוב בתורה שהוא מקריב את מלוא הקומץ עם הלבוינו. איזה? הלבוינו. הלבונה! מלוא קומצה. חסר פסול. רבי יהודה דרש. כתוב בתורה, כל לבונה. מה זה כל הלבונה? רבי יהודה דרש, מה זה כל הלבונה? ברח לי רגע. אפילו חד קורת. כל מלשון כלשהו. הנביא שואל את האישה השונמית, יש לך משהו בבית? אז היא אומרת, אין לשפחתך קול, אין לי כלום. יש פה דבר מעניין. שיטת רב מאיר שכתוב כל הלבוינו, הכוונה הכל. שיטת רב יהודה שכתוב כל, הכוונה היא כלשהו. מה הכוונה? ראיתי הסבר נפלא. כתוב בתורה את כל הלבונה. הם לא נחלקו בכל, הם נחלקו מהפירוש המילה הלבונה. האם הלבונה משמע שהיא שלמה, ואז במילא המילה כל באה לשחק את המשחק הפוך, כלשהו, שיטת רבי יהודה, או הלבונה משמע משהו מהלבונה, מגיעה המילה כל, ואומרת כל הלבונה. רב מאיר קרא את הפסוק כל הלבונה, הכוונה היא הלבונה משהו, כל הלבונה, כל הלבונה. כל השיעור, קומץ שלם. רבי יהודה קרא את הפסוק אחר, הלבונה, כולה, כלשהו. אבל כתוב אומר רבי יהודה, את כל הלבונה, את עוד ריבוי, כל זה כלשהו, את פעמיים כלשהו, לכן צריך 2 קרתין. ורבי שמעון סבר, את לא ידוריש. עד כאן אמר לנו רבי יצחק בר יוסף, בשם רבי יוחנן, הלוכה בעניין קוימץ, סליחה, בעניין לבוינו. ממשיכה הגמרא מביאה עוד ברייסה, עוד הלוכה, ממרה, אומר רבי יצחק בר יוסף ורבי יוחנן, מחלוקת בלבונה הבאה עם המנחו, אבל בלבונה הבאה בפני עצמו, דברי הכל קוימץ בתחילו וקוימץ בסוף. לאחי הצליח הפסוק, אשר על המנחו, כל המשחק שדיברנו רבי יהודה ורב שמעון, זה דווקא אשר על המנחה. דבעד המנחאין, אבל בפני עצמו אין את כל. וצריך להיות קוימץ מתחילו ועד סוף. תזכרו את זה, הגמרא תכף תביא מחלוקת דת בחייה שזה לא ככה. ממשיכה הגמרא ובאמת הלכה שלישית, ואומר רבי יצחק בר יוסף ורבי יוחנן, מחלוקת בלבונה הבאה עם המנחו. אבל יש לך לבוינו הבא בבזיחים. בלחם הפנים יש 2 בזיחי לבונה. ב2 בזיחי לבונה דברי הכל. 2 קמצין בתחילה ו2 קמוצין בסוף. שם בבזיח שלו לבוינו, אם חסר כלשהו, כולי העלמא מודים שזה פסול. שואלת השאלה הפשיטה. הרי רבי יהודה ורב שמעון שאמרו שאפשר לרדת מהשיעור, זה מהפסוק של והרים ממנו בקומצו מסולת המנחה ומשמנה ואת כל במנחה רגילה. בלחם הפונים שאין לך פסוק, אז אין לך את העט ואין לך את כל, אין רבי יהודה ואין רב שמעון, ודאי שצריך להישאר. מהו דתימה אומרת הגמרא, כיוון דבעד דלחם אסיה כאשר על המנחו דמיה. אני אגיד שהלחם הפונים הוא המנחו, קומש מלו. אומרת הגמרא, פליגי בה רבי עמי ורבי יצחק שאין את הפסוק ואין את המיעוט וצריך שלם. פליגי בה רב עמי ורב יצחק נפחה על מה שאמרנו מקודם רבי יצחק בר יוסף. אחד אמר מחלוקת של חכמי ישראל התנועים בלבוינו הבא עם המנחו, אבל בלבוינו הבא בפני עצמו דברי הכל קומץ בתחילו וקומץ בסוף, כמו שראינו באיבאי סיימה וכמו שראינו ברבי יצחק בר יוסף השני. ואחד אומר כמחלוקת בזו, כך מחלוקת בזו, כי אין לך מקור אחר בתורה לשיעור לבונה אלא כאן. ואם מפה הבאת את המקור של הקוימץ הראשוני, אז גם המיעוט שלה בסוף הולך עם זה. חיסר לבונתה פסולה. כן. חיסר לבונתה במשנה כתוב שפסול. היתר קשיירו, והתניא יתר פסולו. אומר רבי בר חומא, כגון שהפריש לה 2 קמצים. ממש לא.
חכה תראה. אומר הרמב"ם חומר, יש לך סתירה בין המשנה שלנו, דקדוק, שמשמע שיתר לבונה, קשה. לברייתא אחרת שאומרת שאיתור של לבונה, אומר הרמב"ם חומר, לא קשה. בפירוש הגמרא הזאת, רש"י מביא שני אפשרויות. פירוש אחד, ואז הוא דוחה אותו, ואת מה שרש"י דוחה, תוספות הולך. בוא נזרום, משה אמר, בוא נזרום. משה אומר ככה, אם השיעור שלו לבונה הוא קומץ, הוא שם קומץ וחצי, קומץ פסיק 6, זה בסדר. אבל אם הוא שם דאבל, פסול. למה? כי הוא הגזים. יפה. תמשיך. ואומר הרמב"ם חומר, הפריש לה שני קמצים, ועבד אחד מהם קודם קמיצה, אז לא הוקבעו, וזה קשר. אבל אחר קמיצה, הוקבעו, אם אחר קמיצה יש לך פה שני לבונות, שני קמצים של לבונה, אז זה הגזמה וזה פסול. ועוד אומר הרמב"ם חומר, אם הוא הפריש 4 קמצים לשני בזיחין של הלחם הפנים, ועבדו 2 מהם קודם סילוק בזיחין, אז לא הוקבעו. למה? כי כיוון שנאבד והעבודה לא התחילה, אז בסוף הגעתי לישורת האחרונה עם השיעור הנורמלי. אבל לאחר סילוק בזיחין, אז הוקבעו, וזה פסול כי זה הגזמה. אומרת הגימורה, למה לי? היינו אח. אתה אמרת לי שהגזמה זה פוסל, והשיעור של ההגזמה זה מתי שהמנחה יוצאת לדרך. המנחה זה בקמיצה, בהקבעה בכלי, ובלחם הפנים זה הסילוק. נו, אז למה אתה חוזר על זה עצמך פה ושם? אומרת הגימורה, מהו דתימה כיוון דבור ירקוי מצדידה? כיוון שהגיע הזמנה לפורקה, כיוון דפרקי דעמי קומה שלנו. לחם הפנים מאוד ברור איפה הלבונה ומה מוכתר, כי זה בתוך בזיך. אז הייתי אומר, לא צריך שיהיה את הסילוק, אלא עצם זה שהגיעה השעה השישית, השעה השביעית של שבת, שזה זמן סידור לחם הפנים. הייתי אומר שיש פה קביעות של 4, וזה ייפסל. קומה שלנו, כל עוד לא הסקתי בסילוק בפועל, אם 2 ירדו מהשולחן לחם הפנים, זה קשר. זה פירוש אחד בגמרא. פירוש אחר, אומר רש"י, או אמר רבי בר חומר, לישנא אחרינא, אתם רואים? כגון דהפריש לה 2 קמצים כשרה. בשני קמצים זה כשר. דאמרינא על זיל לגבי אי חוזילה, וזיל לגבי אי חזילו. אם אתה מביא לי 1.5, מה זה ה5 הזה? זה יתר. זה יתר, אבל אם זה 2, זה שיעור, זה מידה, זה מצוין. בדיוק הפוך. אומרת הגימורה, לא אמר רבי בר חומר, הפריש לה 2 קמצים ועבד אחד מהם קודם קמיצה, לא הוקבעו. ולכן אם נחסר, כשר. אבל אחר קמיצה הוקבעו, ואפילו שרק מאחד מהם נחסר, אבל הוא הוקבע, וחיסור כלשהו יפסול. אומר רבי בר חומר ככה, אנחנו בשיטת רבי מאיר, שאם חסר כלשהו מהלבונה, פסול. לפי הפירוש שהתחלנו עכשיו, ששני מידות שלמות זה בסדר. אומר רבי בר חומר, תדע לך, זה חייב מתהפכת. אם הבאת את שניהם ואמרתי לך שזה כשר, עכשיו מפה חסר משהו, אז זה מלבונה שחסרה. יש לך זה לא רלוונטי, כי שניהם הוקבעו. אז אם אחת מהם נעמדה לפני, אז היא לא במשחק. אבל אם הוקבעה וחסר ממנה כלשהו, כל הלבונה פסולה. זה נפלא, זה בדיוק הפוך. אומר רבי בר חומר, הפריש לה 2 קמצים ועבד אחד מהם קודם קמיצה, לא הוקבעו. אחר קמיצה הוקבעו, ואז חוזר הדין שחיסרון כלשהו פוסל. לחם הפונים וכו'. רק לפי זה, זה מה שרש"י שולל, את הפירוש הזה. לישנא אחרינא ולא שמעתי. כן, תוספות אומר שהפירוש הזה זה הפירוש האמיתי. לא זוכר, תוספות מביא כמה ראיות, ראיה אחת זכרתי. אני אגיד לכם, אני כאילו זוכר את הכותרת, לא זוכר, אל תשאלו אותי, אבל איך זה עובד. תוספות אומר, לפי הפירוש הראשון ברש"י, מה ההבדל בין לבונה לשמן? לא זוכר. אמרתי לו לשאול. תוספות עושה הקבלה בין ריבוי לבונה לריבוי שמן. בריבוי שמן מה אמרנו? שפסול בשניים ופסול בהכל. אז למה בלבונה זה יהיה שונה? ולכן תוספות מכריח את אחד הפירושים.
חיצוני, זה לא... למונה אפשר להביא את זה בעצמה. גם שמן זה להביא בעצמה. חושב? למה, לבן הקבלה את זה. לא, זה לא קורבן. נדבה, גם... אבל זה לא קורבן, אתה לא מקריב לה, אני לא יודע, מקריב לה... תוספות מדבר על אביד, לא זוכר. תוספות זה הגבלה, תראו את התוספות, אני עכשיו לא מרוכז. עד כאן, בסייעתא דשמיא, מסכת סבוך עם דף י"א.